בארץ, אחד המאמנים הבכירים בעולם, החליט לרתום את עצמו לטובת איגוד הכדורעף, עם ספונסר כמובן, ועם שכר לא מבוטל כראוי, כי הוא, מה לעשות שהוא שווה את השכר שלו, ומאותו רגע נבחרת הכדורעף שלנו, נבחרת אנשים, הפכה למודל לחיקוי. היום מנסים לחכות אותה בכדוריד, מנסים לחכות את, זה, לחכות את השיטה בעוד ענפים אחרים, לא בטוח שיצליחו, כי אני לא בטוח שרמת האימון שם מקבילה לרמת האימון של זלינגר, אבל בסופו של דבר, זה מחזק את הנבחרות ומחליש את הליגה. ליגת הנשים נחלשה. לא התחזקה אבל, בשנים האחרונות. אבל אל תשכח מה שדברים שאתה לא יודע, ואולי עוד הרבה אנשים לא יודעים. זלינגר בא ואמר, אנחנו נחזק את נבחרת ישראל, אבל אני רוצה שיהיו לי גם, אני לא יודע אם שמעת על זה, מה שנקרא קלאב 10. כן, בהחלט. שלו, זה לא משהו, אני לא חושב שהוא המציא את הגלגל, אבל בהחלט הוא אחד האנשים שהעלו את הרעיון הזה, ובהחלט שהוא בא והוא אמר, לא רק נבחרת, אלא גם קלאב 10. הבעיה היא שאת הנבחרת הוא הצליח להקים, ב, אתה יודע, עם ספונסר שהוא הביא דרך כן, אגב. כן, נכון. אבל את הקלאב 10 הוא לא הצליח להרים, כי את הקלאב 10 מי שהיה צריך להרים זה איגוד הכדורעף, ולא זלינגר. עכשיו, אם הקלאב 10 היה מתרומם בנשים, ואם הקלאב 10 היה מתרומם בגברים, אז היום הייתה לנו נבחרת, נבחרת לאומית הרבה יותר חזקה, הרבה יותר טובה. ומבחינתי הכל היה טוב, אבל ברגע שאתה מחזק דבר אחד, ולא רק שלא מחזק את הדבר השני, אלא פוגע בדבר השני, לא עשית שום דבר. מה הבעיה? גם נבחרת ישראל, גם נבחרת ישראל של זלינגר, שאני מאוד מעריך ואני מאוד אוהב, אם אנחנו לא נמשיך ולא ננסה להרים את הקלאבים, לא יהיו לו שחקניות, מאיפה הוא יביא שחקניות? מאיפה? מאיפה שהוא הביא עד היום? יחפשו יהודיות כשרות בחול, מעבר לים. כן, היהודיות הכשרות כבר, אתה יודע, נגמרו. העלייה מרוסיה כבר, מתי זה היה? בשנות 80. עזוב, יש יהודים בכל העולם, אל תהיה תמים, יוני. אבל האמת היא, האמת שגם אני לא רוצה להסכים איתך בכל דבר, אבל גם אני חושב שהדבר החשוב ביותר זו ליגה חזקה, ואתה יודע מה, גם ליגה חזקה עם 8 קבוצות גם טובה, אבל כמות השחקנים היום שקיימת לא מאפשרת לדעתי ליגה, 10 קבוצות קצת, ליגה שהיא קצת גדולה עלינו בכמות השחקנים שקיימים היום, שפעילים היום בישראל. נכון להיום, זה עובדה, זה עובדה מצערת, אבל זה עובדה. תראה, יש היום 7 קבוצות, לא בגלל, אגב, זה לא נכון, זה לא בגלל שאין כסף. נכון שהמצב הכספי הוא רע. יש 7 קבוצות כי אין מספיק שחקנים. אין מספיק שחקנים. אני גם אמרתי לך בבוקר, יש קבוצות, 7 קבוצות האלה שאתה מדבר עליהן, אני חושב שלמעט כפר סבא, עוד השרון, אולי גם מתי אשר, לאף אחד אין יותר מ-8-9 שחקנים. קח את חדרה, את קרמיאל, מכבי תל אביב הגדולים שמופיעים באירופה, מופיעים 8 שחקנים, זה נראה לך סביר? זה לא, זה ליגת העל, זה 7 קבוצות בליגת העל, אז מאיפה אנחנו מביאים עוד קבוצה שרצו להוסיף 12 קבוצות? מאיפה נביא שחקנים? אני מתאר עצמי שאף אחד לא רוצה, ואני מאוד אוהב את סגי ברם, אבל אני לא רוצה לראות את סגי ברם חוזר לליגת העל, גם לא את עידו ברם, וגם לא את אבישי טרייבן, דרך אגב, אתה בטח לא מנחש לאיזה קבוצה אני מתכוון, שרצה להיות לליגת העל. כן, אבל אותה קבוצה טענה בצורה מאוד ברורה שהסיבה שאתה הצבעת נגד ההחלטה הזו נבע מהחשש שלך שהתקצוב העירוני יתחלק בינך לבין אותה קבוצה של ייצור עוד השרון, וככה האגודה שאתה עומד בראשה, מכבי עוד השרון, תיפגע. תראה, אני הייתי מוצא את הפתרונות לבד. אני יכול להגיד לך, אם אתה רוצה, וזה לא ברמה של הכדורעף הישראלי, אני חושב שברמה העירונית אין מקום להחזיק שתי קבוצות באותה עיר. אני חושב שאגב, בערים גדולות יותר משלנו, כמו תל אביב, אין שתי קבוצות. מה לעשות? כדורעף הוא ענף קטן, ואם היא רוצה לטפח ענף מסוים, אין שום סיבה שתיצור תחרות בעיר שלה. אבל אגב, מה שאני אומר זה לא רק דעתי, זו גם דעתו של ראש עיריית עוד השרון, חי עדיף, כך שזה לא, אני... אתה מתפרץ את זה תוכה, גם הוא חושב ככה, גם מחלקת הספורט. יש שרים, אני חושב שבאיזשהו מקום הוא צודק, כי הקצבה בסופו של דבר היא אחת, ואם היא תקטן ותחולק לשתי קבוצות, תהיה כאן פגיעה מסוימת, אבל בוא לא נטפל בנושא הזה עכשיו, הזכרת את הפנימייה. אגב, זה לא חשוב, דרך אגב, אם בקבוצה הזאת שאתה מדבר, השכנים שלי, היו שם 12 שחקני נוער בגילי 20-25, אני לא רק שהייתי מפרגן, הייתי עושה הכל בשביל שהקבוצה הזאת תהיה
מבחינה מקצועית, אבל הדברים הם לא כאלה. הזכרת את הפנימיה, הזכרת את הפנימיה. זה הייתה קלישה, זה לא... לא, לא, ברור, ברור. הזכרת את הפנימיה, את האקדמיה למצוינות במכון וינגייט, שפועלת משהו כמו עשור, הוציאה במהלך השנים כמה מהשחקנים הבכירים, הכישרונות הכי גדולים שמשחקים בליגה, היום בליגת העל, הם שחקנים שגדלו בשנים האחרונות בפנימיה. מה לא בסדר שם? מה בשיטה עליך באופן אישי עושה רושם? לטעמי, הפנימייה, אני הייתי מצפה מפנימייה כזאת שתוציא לליגת העל כל שנה 12 שחקנים, ככה אני חושב, לליגת העל, לא מדבר על נבחרת ישראל. לצערי הרב, הפנימייה הזאת לא מספקת 12 שחקנים לליגת העל. לא רק שהיא לא מספקת, אלא חלק גדול מהשחקנים של, שגדלו בפנימייה פרשו, או שהפסיקו לשחק. כי לא רוצים, אתה יודע למה? כי לא רוצים לשלם להם כסף. אומרים להם, חבר'ה, בואו תשחקו בליגת העל, אבל תקבלו גרושים כל חודש, אז הם מחפשים את עצמם, הם צריכים גם להתפרנס, הם צריכים גם לחיות. אגב, אני לא חושב, אני חושב שהשחקנים ברמת צבא לא אמורים לקבל כסף, כי הם בצבא. והם לא צריכים לקבל כסף. עזוב, אחרי צבא. כל מי ששיחק בליגת העל וסיים את הצבא והוא ברמה סבירה, אני חושב שהוא גם מקבל שכר סביר. ומי שלא לא ברמה סבירה, איזה סיבה יש שהוא יקבל שכר, אם הוא לא שווד. אתה... כל עניין של שכר ביקוש. במסגרת? אני אגב לא חושב, אני מכיר את כל שחקני הפנימיה, את כולם אחד אחד, לא חושב שיש שחקן פנימייה שפרש בגלל שהוא לא קיבל מספיק כסף, וזו טעות, זו, אתה יודע מה, אפילו שטות אני אגיד, ואני לא אתבייש. אז למה הם פרשו? אין כזה שחקן. למה הם פרשו? אין כזה שחקן. למה הם פרשו? הם פרשו מסיבות אישיות שלהם, כי נמאס להם, כי הם לא רוצים, כי הם לא אוהבים את זה, כי הם לא מתקדמים, כי הם לא מספיק טובים. אני לא מכיר שחקן טוב במדינת ישראל בשום ענף, שפרש כי הוא היה טוב. אז מה אתה אומר? במילים אחרות אתה אומר, חברים צריך לסגור את הפנימיה? אני אומר, חברים צריכים לחשוב איך אנחנו עושים פנימיה שתשרת אותנו, תשרת המועדונים ותביא לנו שחקנים, ולא בכמות כזאת. אני, אם אתה שואל אותי, אם אני כל שנה יכול להוציא רק 2, 3, 4 שחקנים לליגת העל, הפנימיה לא רוצה את מה שהיא צריכה לעשות. אני חושב שאת אותו הדבר אפשר לעשות. אני יכול להגיד לך שבשנים האחרונות, דרך אגב, אתה אומר, וגם כאן אני אחלוק עליך, אתה אומר שהשחקנים הטובים בליגת העל מהפנימיה, ואני חושב שהשחקנים הטובים גם היום בליגת העל לא גדלו בפנימיה. בסדר, בשנים האחרונות, תמיר הרשקו ווסילי פוילוב בקבוצה שלך, לא נהנה לזה ויכוח כרגע, גדלו בשנים האחרונות בפנימייה, אני מניח שאת הצעדים... לא, סליחה, טעות. וסילי פוילוב גדל בפנימייה, תמיר הרשקו גדל בעוד השרון, נקודה עובדה. הוא מכיתתת בעוד השרון. זה שהוא שחקן טוב והוא כישרוני, זה נכון. זה שגם אם הוא היה גודל בג'לג'וליה או בקריית שמונה, הוא היה גם שחקן טוב, זה גם נכון. אז בואו לא ניתן תארים או לא ניתן מחמאות למי שלא צריך לקבל. בואו, אנחנו, הזמן שלנו מתחיל להתקצר, בואו נתמקד. אתה נבחרת שוב. בטילי, אגב, בטילי כן. גדל בפנימיה, זה נכון. אוקיי. הנהלת האיגוד, אתה מרגיש בחבר האנשים שנבחר להנהלה, במרקם האנשים הנוכחי, יחד עם היושב ראש הנבחר חנן בנדור, אפשר להוציא את הגלה הזו מהבוץ? אני מאמין שאפשר. אני מקווה שבהנהלה הזאת יהיה לי תפקיד משמעותי, כמו שהובטח. מה זה אומר? וזה אומר שאני אהיה בין המובילים. בוא נאמר מספר 2 זה... סגן יושב ראש האיגוד. זה נראה סביר. אני חושב שאם הדברים יהיו כאלה, אני אהיה אחד מהאנשים שינסו להוציא את העגלה מהבוץ. דרך אגב, אם אני לא אהיה שם, זה לא אומר שאי אפשר יהיה להוציא. אני רק אומר שאם אני אהיה שם, אז אני אהיה חלק מהאנשים שינסו להוציא מהבוץ. אם אני לא אהיה שם, אז אני אשמח עם האחרים. יש שם עוד 12 חברים שנראה לי שכולם ראויים. אני מקווה שהם יעשו את זה גם בלעדיי, וזה בסדר. האם... יוני אלמוג כסגן יושב ראש או בתפקיד אחר
ישמש או יהיה חבלרק מהקואליציה שמנסים לבנות בהנהלת האיגוד, לקבל החלטות במשותף, או שאתה אומר בסופו של דבר, אם אני לא מקבל את התפקיד שלי, אני נשאר באופוזיציה. אני מאוד מקווה שבהנהלה הזאת לא תהיה אופוזיציה, עד כמה שאני מבין. במה זה תלוי? זה תלוי הרבה הרבה ביושב ראש, וכמובן בהרכב של חברי הנהלה. כמו שנראה לי פה, לפי ההצהרות של כולם, אתה יודע, אלו הצהרות, ועד שאתה בפועל אתה לא יודע מה יקרה, אז אתה לא יודע, עד שזה לא קורה. לדעתי לא תהיה כאן אופוזיציה, אני חושב שכולם מבינים שצריכה להיות כאן קואליציה בלבד, ומי שלא יהיה, כולל אני, אם אני לא יהיה שם בתפקיד בכיר, אז אתה יודע, אני אשב בצד כמו שישבתי בארבע שנים האחרונות, אגב לא קרה כלום. לך לא קרה כלום, אבל בסופו של דבר אתה אומר שצריך לעשות משהו לטובת הכדורעף. נכון, אבל אתה יודע, שלא נותנים לך לעשות משהו לטובת הכדורעף, אז מה שנותר לך זה להסתכל מהצד, ולקוות שאלה שלא נותנים לך לעשות, יעשו. לצערי, בארבע שנים האחרונות, זה לא קרה, כי גם לא נתנו לי לעשות וגם הם לא עשו, אז אתה יודע, זה פעמיים טעות. בוא נשים רגע היפותטית ואני רוצה תשובה קצרה. אם אתה נבחר לתפקיד סגן יושב ראש האיגוד, מה המהלך החשוב מבחינתך הראשון שאתה רוצה להוביל באיגוד הכדורעף לטובת הענף? תראה, הדבר הראשון שאני רוצה להוביל זה אחד, להגדיל את הליגה הזאת, כי באמת שבע קבוצות זה דבר רע. אני לא חושב שזה קשה להגדיל, ואני מאמין שאנחנו נעשה את זה. חבל רק שנבחרנו שבועיים מאוחר יותר. דבר שני, אני הולך ללחוץ לכיוון חיזוק הקלאבים והפרדת הכדורעף חופים מכדורעף האולמות. אני חושב שזה הדבר אחד החשובים שצריך לעשות באיגוד הכדורעף. יוני אלמוג, חבר הנהלת איגוד הכדורעף ומנכ"ל מכבי הוד השרון, תודה רבה. תודה לך ולהתראות, ואני מקווה שיהיה לנו כדורעף בשנה הקרובה. כולנו מקווים. בהצלחה לכל הקבוצות. להתראות.